עלינו. אני רוצה לדעת... אנחנו לא. מה זה הם ויתרו? אני רוצה לדעת אם ממשלת ישראל, אם מדינת ישראל ויתרה על 136 האנשים האלה. אני אצליח לעמוד בזה אם יביטו בי בישירות ויגידו לי, ויתרנו. זה לא הולם את המטרות והיעדים שלנו. אני באמת אקבל את זה, אני אצטרך להחליט עם עצמי ומשפחה שלי מה קורה עם החיים שלנו, אבל אני רוצה שיהיו מספיק הגונים ותהיינה מספיק ישרות, שרות הממשלה, שרי הממשלה, הקבינט שלנו, שלא מסוגל להישיר מבט, להיפגש איתנו. אני רוצה לדעת אם ויתרו עליי. אני מרגישה שאני הולכת עם דם על הידיים. זה הדם של כל האנשים האלה שהם לא שלי, אבל הם כבר מזמן מזמן שלי, כמו שהם לא שלכם, הם מזמן מזמן שלכם. אני רוצה לדעת אם אתמול יכול היה פולארד, שנלחמנו כל כך קשה להביא אותו ולשחרר אותו, להגיד, לסתום לי את הפה, לסתום למשפחות של החטופים את הפה, אז כנראה שמישהו חושב שאנחנו הגיבנת שמפריעה להמשך ההתנהלות. אני רוצה לדעת אם ויתרו, אם אני מפריעה, אני רוצה לדעת. אם מדינת ישראל כבר החליטה בעצם שה-136 אנשים האלה הם אנשים שאנחנו עוקדים, ואנחנו עוקדים אותם למען הביטחון, אז קודם כל יש פה אשליה. לא יהיה ביטחון בלי השבת החטופות והחטופים. לא נצליח ליישב את הגבולות. לא נצליח לשכנע אנשים ללכת למילואים או להתגייס. אמהות ואבות יסרבו. אנחנו לא איזה מיעוט זניח. אנחנו לא לוחמות ולוחמים שיצאו לשדה הקרב, אנחנו נחטפנו בפיג'מות. נרצחנו, נטבחנו, אני רוצה לדעת אם ויתרתם עלינו. תגידו לי אם ויתרתם עלינו ואני אדע ואני אקבל את זה ואני אעשה, אבל לי יש דם על הידיים. לי יש דם על הידיים כי אני ישנה בבית שלי, עם הילדים הפרטיים שלי, אני מגיעה לפה כמו איזה משמרת, כאילו אני עכשיו עושה את משמרות זהב. האמת היא שהתחושה היא שוויתרתם עלינו. אם ראש הממשלה שלי, ראש הממשלה שלי, אומר ביום שבת, באותה מסיבת עיתונאים של אני, אם הוא אומר במסיבה הזאת, הוא לא פגש אותנו, הוא לא הסכים. אבל את כל התקשורת הוא הסכים, והוא אומר אני עשיתי, ואז הוא מסביר שוב שיש שלושה יעדים, והסדר שלהם משתנה, וזה כבר לא להחזיר את החטופות והחטופים, יש שם שוב פעם את המיטוט החמאס, כאילו זאת לא הייתה משימה שיכולנו לעשות 12 שנה לפני כן, ויהיה עוד זמן לעשות. הדבר היחידי שלא יהיה זמן, זה להציל את החטופות והחטופים. הם כמלים, יש 13 מבוגרים קשישים בכלא. בכלא שאנחנו לא יודעים איך הוא נראה ומה טבעו. השר וארז חזרו עם עדויות שאני לא יכולה לספר לכם. אולי אתם יודעים טוב ממני אפילו. אני לא יכולה לספר כי אני חוששת שזה משודר. אני לא מבינה, יש משהו שאתם יודעים ואני לא יודעת, כי אני יודעת שכמה שהרגיעו אותנו שהקש בגג ושהצבא יודע, אנחנו יודעים בוודאות ששלושה אנשים נהרגו מאש כוחותינו, שלושה חטופים. אנחנו יודעים כבר בוודאות שהם כולם שומעים את המלמוטט, שומעים את הרעשים, נפגעים פיזית, רועבים כשאנחנו לא מכניסים סיוע הומניטרי. השאלה היא אם ויתרו עלינו, אם זה מחיר יקר מדי, אני רוצה שתגידו לי. תגידו לי ואנחנו נקבל את זה, אבל כרגע יש איזו הטעיה ציבורית. אני לא העול. אני לא מפריעה לכם. משפחות החטופים זה לא איזה מגזר חדש. משפחות החטופים זה אתם. אני לא משפחת החטופים, אתם משפחת החטופים. חטפו לנו את המדינה, חטפו לנו את הערכים שלנו. ערך חיי אדם זה ערך ביהדות. משימה כמו למוטט את החמאס זה לא ערך, זאת משימה. יהיה זמן. הדבר היחידי שאין לו זמן זה זה. מה קורה לכם? עכשיו אתם מדברים על כספים קואליציוניים, כאילו אין מלחמה. אתם מדברים על מאבקים, על תשלומי חרדים כן או לא. אתם מנסים להגמיש את הדבר הזה, כאילו אין דבר אחד שעליו אתם צריכים עכשיו לדבר. אני לא מפריעה לכם. אני לא ההפרעה שלכם. השבעה באוקטובר הוא לא ההפרעה שלכם. יש לי הפקרה מתמשכת, ולי יש דם על הידיים, כי אם אני מתקלחת, ואם אני אוכלת, ואם אני מגיעה לכאן, ואתם לא מצליחים להבין שאין אפשרות לדבר על שום דבר אחר, אז משהו אצלי לא בסדר. אני לא יכולה לצרוח, ולבכות, ולצעוק, ולייבד, ושכולם ינהנו מאמפתיה. איך יכול להיות שראש הממשלה
הממשלה שלי, שהקואליציה שלי, אתם האנשים שאמורים, אתם נבחרי ציבור. אם נבחרי הציבור אמורים לעשות את מה שהציבור מבקש, הציבור דורש שתחזירו את החטופות והחטופים. 61% עומדים מאחורינו. זה הילדים שלכם, זה ההורים שלכם, זה החיילים שלכם. גם עם החיילים יש לנו ברית. אתם מפספסים הכל. כי לא תהיה ועדת כספים ולא תהיה קואליציה ולא לא תהיה אופוזיציה אם נרמוס את הקשר הזה, של את הברית הזאת בין העם לבין נבחרי הציבור לבין המדינה. המדינה זה אני!